אני לא מקבל את זה שאישה לא יודעת להעריך את בעלה. זה הסיבה העיקרית לגירושין היום. שגבר לא יודע לקבל את אשתו, ואישה לא יודעת להעריך, סליחה, את מה שהוא מקבל מאשתו. כשאני מסתכל על אשתי, יש לי דמעות בעיניים. בשבת לא הרגשתי טוב. איך היא דאגה לי, האישה שלי, שתהיה בריאה? היגה לי, איך אתה מרגיש? תעשה לי טובה. כמעט בכתה. הייתי חלש, לא היה לי כוח. תעשה לי טובה. אני אביא לך משהו, אני אטפל בך. איך היא דאגה לי, אחי? לא מגיע לה, תודה רבה, אשתי שאת דואגת לי. ולכן, מי מסתכל עליי? מי מסתכל עליי כשאני לא מרגיש טוב? אם לא האישה שלי. מה, לא מגיע לה תודה רבה על הבגדים שהיא מגייצת לי שתהיה בריאה? על האוכל שהיא מכינה לי, היא קמה חצי שעה יותר מוקדם כדי לעשות לי גונדי. כן, גונדי. היום היא עשתה לי גונדי עם מרק ואורז, השתבח שמול העד שיהיה לי ארוחת צהריים וארוחת ערב.